סרוטונים, אתם מכירים את זה בטח, האתר שמייצר סרטוני אנימציה המשעשעים, חוגג יום הולדת 11, זה המון המון זמן במושגי רשת, אולי 50 שנה בשנות אדם. אור לוינשטיין יצא להגיד מזל טוב. את כזאת מתוקה, תיזהרי שלא יחטפו אותך. איזה חריף אתה, מוזמן לחטוף אותי. אחת התופעות הוויראליות הראשונות בישראל חוגגת היום 11 שנים. שלום לזוג הצעיר. מצטער אחי, דייט ראשון. מה דייט? פתחת שאנחנו רק ידידים. הרבה לפני כוכבי רשת כמו רועי כפרי, ניר וגלי, או אפילו סטטיק ובנאל, הוקמה סרוטונים. כל המניה כזה! הנשמה שלי פונה ימינה. סרוטונים התחילה את המסע שלה ב-2007. זו הייתה תקופה נפלאה, שעשינו מה שרצינו ומה שבא לנו על כל נושא שבעולם. תבחר, היינו שם. בתקופה שבה שיחקנו סנייק בנייד, שחר בר דוד ושותפיו כבר ניסו להבין איך אפשר להרוויח כסף מתוכן סלולרי. לא יודע, מוצאים משהו ויראלי. אמרת ויראלי, אמרת דימה. אז היה הישרדות הראשון, ויקה פינקלשטיין, שהחלטה תולעת וכל המדינה דיברה על זה. ואז בעצם החיינו את התולעת שבעצם הגיבה, איך היא מרגישה? מאז ועד היום מוכרזה סרוטונים פעם אחר פעם כיצרנית הסרטונים הנצפים ביותר ביוטיוב ישראל. הפקנו עד היום למעלה מ-600 סרטונים, 300 מיליון צפיות, אנחנו יודעים להסתכל על תסריט ולדעת זה יתפוס, זה לא יתפוס. מפרודיות על תוכניות ריאליטי. ג'וניפר, האמבטיית חלב שלך מוכנה. שדה! ועד משפטים שבחורות אומרות במסעדות. אני שמנה. אני שמנה? איזה שמנה אני? מי מחר? גטה. הרעיון הוא למצוא את הדבר הכי חם ברשת, לייצר לו תגובה, ולגרוף אין סוף לייקים ושיתופים. אתה מבין שסרטונים כאלה, אם אתה לא מגיב בזמן, אתה מאבד את המומנטום ואת היכולת בעצם לעלות על הגל הוויראליות. אני קורא לזה הצונמי. לפני שש שנים הם הצליחו לשבור את שיא הצפיות הישראלי והגיעו למספר שעולה על כל דמיון. בסיס זה הגיע לכל חודש מיליון צפיות, לא מפסיק. הודעות מהורים נעצות על זה שהילדים שלהם לא מפסיקים לשמוע את זה בלופים, באוטו, בבית, במקלחת. היי, רק הכרנו. הגם בסטייל גם סלל דרך חדשה לחברה שבנוסף לסרטונים מאוירים החלה להשקיע גם בסרטונים מצולמים. אחד יצרי חדש. מה אתה חושב על נישואים חד מיניים? מה זה, כיוון אחד? כיוון אחד 50 שקל. אפשר בשקט לאחל להם עד 120, ועם כל שטף האירועים בארץ כנראה שהם יגיעו לשם אם רק ירצו. טוב, נראה לי שאת שלי עשיתי. תעשה חיים מחמודי. גם את רוצה להיות נינג'ה?